גם היום שומרים חקלאי מושב צופר שבערבה על שתיקה, אלא שמהבוקר נמנעה מהם הכניסה על השטחים שאיבדו מעבר לגבול בירדן. אחרי 25 שנה הכריז היום המלך עבדאללה את מה שהחקלאים בצפון ובדרום חששו מפניו. במנטקתי אלגמר ואלבאקורה, في اتفاقية السلام وفرض سيادتنا الكاملة على كل شبر منها. אתמול אחר הצהריים חסמו חיילי צהל את המעבר למובלעת נהריים. מעתה לא יוכלו חקלאי אשדות יעקב ותיירים להיכנס עוד לאי השלום. היכולת לבקר במקום שסבא שלי עבד בו ואבא שלי גדל בו, לעשות שיתוף פעולה של אספקת מים, כל הדבר הזה שנגמר, זה חבל, זה מאוד מצער. לאלון לב יש גם חלק מעשי ביחסים עם ירדן, כיוון שהוא בכיר בחברת מקורות ובין האנשים המקימים בימים אלו את צינור המים שיכפיל את הכמות שמוזרמת מהכינרת לירדנים. אין מקום לסגור את השיבר אחרי מהלך כזה? לא, השלום מצדיק כל טיפת מים. לצידו הישראלי של האתר באו היום צוותי תקשורת רבים, בהם גם צוות צילום ירדני. בואבת אלבקורה, הזו האדמה הירדנית التي الان عادت الى السياده الاردنيه المطلقه. מעל אי השלום מתנוסס מהבוקר דגל ירדן ענקי. ומול עינינו החליפו חיילי צבא ירדן את הדגלים. כאן מאחוריי בשטח ירדן נמשכות ההכנות הקדחתניות לקראת הטקס שאמור להתקיים כאן מחר. טקס שחרור אדמת בקורה, מה שאנחנו קוראים נהריים. על פי ההכנות הקדחתניות אומרים לגורמים בישראל, גם המלך בכבודו ובעצמו אמור להגיע לכאן, והטקס הזה מתקיים דווקא ברחבה שבה נרצחו שבע הבנות מנהריים בשנת 1997. אחרי שתשכח הסערה התקשורתית שלכם ושל כל היתר, יימשכו המגעים עם הירדנים. אתה רואה מצב שטרקטורים של הקיבוץ חוזרים לאבד את אי השלום? בהחלט. בהחלט. הרזי שיודע דבר אחד או שניים על השכנים שמעבר לגבול, אופטימי. ובעצם זה מה שנותר. לקוות לטוב.